ליאל נולדה ועד גיל בערך 1.5 שנה התפתחה רגיל לגמרי. זאת אומרת, לא היה לי שום אור אדום או צליל או משהו שהפריע לי. את הילדה מאוד מסופקת, מאוד רגועה, משחקת שעות עם עצמה. אז לא, עד גיל 1.5 שנה ממש לא היה לי שום דאגה. עד אז שחברה שלנו מאנגליה כן הגיעה והתארחה פה למשך שבועיים, ולה היה ניסיון עם האוטיסטים הבוגרים. אז לפני שהיא עזבה, היא אמרה, זה בטוח לא זה. היא שאלה, האם אתם פעם שמעתם מילה אוטיזם? אמרתי, לא, מה זה? היא אמרה, זה בטוח לא זה, אבל הייתי הולכת לרופא ושואלת וזה. ואז מיום הזה התחלנו, כאילו באותו ערב עליתי למחשב, הכנסתי מילה אוטיזם לראות מה זה, כשראיתי 3 המאפיינים הראשונים, בלי רופא הבנתי שזה זה. אבל כן, הלכנו לרופא, עברנו, לא יודעת, 34 בדיקות של כל מיני, דם, MRI, הכל היה בסדר, אבל כן היה אובחנה עם אוטיזם. איך הרגשת כשנכנסת למחשב וראית את 3 המאפיינים האלה, ואמרת, אוקיי, זה הילדה שלי? זה היה ערב, ויומיים הראשונים בכיתי, כל יומיים. פשוט בכיתי, כי הכי כאב לי זה שהבנתי שהחלומות שלי הולכות. חלומות על זה שיהיה לי ילדה, יהיו לי שיחות איתה, שהיא תתחתן, שיהיו לה ילדים. באותה ערב שהבנתי שזה זה, ומה בדיוק קורה, הבנתי שהחלומות שלי אחד נשברות. היום אתם נראים כל כך אופטימיים, איך קרה התהליך הזה? זה בדיוק התהליך, אולי תשובה באיך מתמודדים ואיך עכשיו מרגישים יותר נוח ויותר חזקים, זה תהליך עצמו. כי זה לא קורה באותו יום, אוקיי, קיבלתי, הבנתי, מהיום אני חזקה. זה תהליך שאתה מתמודד ואתה יכול לראות שאם זה כבר קרה, אפשר להתמודד עם זה. מה הקושי הכי גדול שלה? דיבור, כנראה, היא לא מדברת בכלל, כמעט בכלל. בכלל לא מדברת, אין לה מילה אחד אפילו. זה טוב. לא רק דיבור, הקושי שלה עד היום זה למצוא דרך להתבטאות בדרך שמובנת לנו, מקובלת בחברה, זה הקושי.
תגיד, יונתן, אתה חושב שליאל מרגישה כאילו שמשהו השתנה? במקרה שלך? היא שמה לב? כן. שמה לב שאני פחות בבית. כאילו, נגיד, היה 5 שבועות שלא הייתי בבית, אז שמה לב, אבל... והיא שאלה, היא כאילו הרגישה? לא, לא יודעת לשאול, אבל מאוד המוטו שלנו לדבר איתה ולהתנהל איתה כמו שעם ילדה רגילה. אז כשהוא היה חסר, כל יום חזרתי ואמרתי, יונתן בבית חולים, לכן הוא לא פה. אבא ישן איתו בבית חולים, לכן אבא לא ישן, ואנחנו לא מתיישבים בערב כמו שרגילים כל ערב. אז הסברתי איזשהו כמה ימים, והיה לי מאוד חשוב להביא אותה לסיטואציה של בית חולים, כי אנחנו בדרך כלל משפחה מאוד בריאה, זה האשפוז הראשון שחווינו. אז להגיד לי ליאל הוא בבית חולים בלי שהיא יודעת במציאות מה זה, היה נראה לי יותר מדי כללי. אז לקחנו אותה אחרי בית ספר, כי היא דווקא לומדת ליד שניידר, והגענו, והיא עמדה בפתח החדר, והיא ראיתה את יונתן שוכב על המיטה. הייתה מאוד מאוד זהירה, בוחנת, בדרך כלל היא עליזה, היא צוחקת, היא רצה, פה היא נעמדה בפתח הדלת, הסתכלה, בחנה כל הדברים כמו זה, כאילו כל העמוד והכישורים וזה, ותוך כדי אמרתי, יונתן שוכב כי הוא חולה והוא מחובר, כי נותנים לו חומר, אז היא הקשיבה להכל, הראיתי את הספה של אבא, אמרתי, הנה הכורסה שנפתחת, אבא ישן פה, לכן את לא רואה אותו בבית, וגם צילמתי. ואז כל ערב חזרנו לצילומים הקטנים האלה ואמרתי, את זוכרת שהיינו בבית חולים, אז יונתן עכשיו שם. זה הדרך להראות, להסביר, כאילו... מאיפה יש לכם את כל אני לא יודע איך... מצד אחד זה כוח, מצד שני זה מעבר לכוח, זה אפילו ידע של לדעת איך להסביר עם המון המון סבלנות והמון המון ידיעת איך אני אסביר את זה? מאיפה יש את ההבנה הזאת, איך להסביר ואיך להתמודד מעבר לכוח, ההבנה הבסיסית והפסיכולוגית הזאת, איך להסביר ולהתמודד עם דברים כאלה שקורים וכל הזמן יומיומית? קודם כל עם הניסיון, כי אנחנו מכירים וממשיכים להכיר את ליאל על בסיס יומיומי, ויודעים מה עוזר, מה פחות עוזר, וגם כן מאוד חשוב היה לנו שבחודש הראשון שליאל אובחנה עם אוטיזם, שזה היה לפני 8 שנים, הגענו למרכז מפנה בראש פינה. מרכז מפנה זה מרכז שמטפל בילדים אוטיסטים ומשפחותיהם. ובילינו שם 3 שבועות, יום-יום, איפה שרכשנו כל הכלים הנדרשים האלה, איך להבין, והקרדו של מפנה, המקום הנפלא עד היום, יש לנו קשר הכי חם עם כל הצוות עד היום הזה. ואני זוכר ככה בערב, בלילה, ישבנו במשרד והתחלנו לחפש. ואחד מהסייטים היה מפנה, ומה שהיה קונה אותנו, זה הקטע שהם, גישה שלהם משפחתי, זאת אומרת, הם לא רואים בעיה של ילד אחת, הם רואים סיסטם כאילו, והם מתקשרים את כל המשפחה, איך למשפחה עכשיו להיות באופן תקין, בריא וזה, כי משפחה, איך להמשיך, וזה היה נורא חשוב לנו. ברור, זה א' ב' בדבר הזה, זה כאילו בעיה של כל המשפחה. ובדיוק, וזה באמת דגש שלהם, ואתה שאלת מאיפה זה בעצם התחיל משם גם כאילו. כי האנשים שם שעובדים פשוט זהב, ויש להם כל הידע הזה, אז ב3 שבועות הראשונות הם נתנו לנו כל מה שיוכלו להסביר שצריך בליאל לראות קודם כל מה יש בה. נכון. לא מה שחסר לה, מה שחסר לה רואים את כולם וזה לא חוכמה. אבל מה יש בה ומזה לצאת ולכבד אותה, והם תמיד אמרו והם אפילו ככה היו בתנוחה בגובה עיניים. כשאתה מדבר עם ליאל זה תמיד להתכופף ולדבר איתה, תמיד עם כבוד, תמיד עם ההבנה שהיא מבינה ואמונה שהיא מבינה. ואם לא, אז להפשיט, להסביר, למצוא את הדרכים. אבל כל הכלים האלה קיבלנו שם והמשכנו, התפתחנו, כאילו פיתחנו אותם במשך ה... ובהחלט נתן ונותן לנו. אז בורחתם. במה אתם עובדים?
בייעוץ, ייעוץ פסיכולוגי, ואני גם מורה. מורה למה? תנ"ך וברית החדשה. די. תנ"ך וברית החדשה. זה שני דברים קצת שונים, לא? לא, האמת שלא. אם אתה תלמד טוב טוב... התנ"ך היהודי והברית החדשה של ה... לא, אני מבין שיש איזשהו המון דברים שנפגשים בדרך. ברית החדשה זה גם שלנו, האמת. נכון. אני גם למדתי את הברית החדשה. סליחה? אני למדתי את הברית החדשה שהייתי בתיכון. נו זהו, זה... זה המשכיות. זה המשך. זה לא ברית החדשה, זה ברית המשך לברית הישן. Sasha and Lillian have been always able to find creative, personal, and sensitive ways to enter into sharing the gospel with the people that they've come in contact with. This has been especially highlighted as they've been caring for their daughter Liel and have had a team of caregivers coming in their home constantly for years. And one of the things that the Lord has used them so capably and gifted them so especially is their ability to establish warm, personal, and caring relationships with these individuals. It seems that all the people who have come to care for Liel have in fact gone away feeling that they themselves have been cared for, that they themselves have received in this home and through this family at least as much as what they have given.
לא חייבת. אם את רוצה, את יכולה לאכול, אם את רוצה, את יכולה לתת לי. אסור היה לתת את האופציה הזאת. לא. פתאום קשה לי לחלק. אני חייב לציין שאני מבין אותה. יש איזושהי התמודדות יומיומית עם הבעיה של ליאל, שאתם עוברים אותה בצורה מאוד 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 יפה. ופתאום מגיע המקרה של יונתן. זה ערער שוב פעם את כל המערכת שדיברת עליה של המשפחה, התא הזה? לא, זה בהחלט עוזר לנו, כי המערכת הייתה יותר מפותחת ובנויה בגלל הניסיון עם ליאל. כן, אני חושבת שזה דווקא הניסיון שעברנו עם ליאל, זה היה אחד מהנקודות למה התמודדות עם מה שיש ליונתן, כאילו לא הפחיד יותר מדי, כי ידענו שמתהליך של התמודדות עם אוטיזם, דווקא יצאנו משפחה יותר מאוחדת, יותר ביחד, יותר מקבלת אחד על השני ללא תנאי, יותר חזקה. שזה רק כאילו איחד אתכם וחישל אתכם. אמנם שני דברים, אוטיזם ולוקמיה, זה שתי חיות שונות לגמרי. אני אסביר לי מה הכוונה. האוטיזם זה משהו שלא מתים ממנו, והדבר השלילי באוטיזם שאי אפשר לצאת מזה. אפשר להשתפר, להתקדם, לרכוש כל מיני דברים, וכן להתפתח ולהמשיך, אבל זה לאורך כל החיים של ליאל ושלנו כמשפחה. מחלה של יונתן זה חיה אחרת. זה אומנם יכול להיות לטווח קצר יותר, 2.5-3, אבל התוצאה יכולה להיות או חיים או מוות. אי אפשר להיות עם לוקמיה כל החיים. התוצאה תהיה בסדר גמור, אין לי ספק בכלל. כן, אבל בהחלט שדברים כאלה כמו דיאגנוזה באוטיזם או בלוקמיה זה מעורר את כל החיים שלך. הכל מתהפך באותה רגע שאומרים לך את זה, והיום הראשון הוא הכי קשה, הכי סוער, הכי לא מובן, ואיך לקבל את זה, ועוד הפעם משהו, זה, ועכשיו זה, אבל האמונה שלנו, האמונה באלוהים שהוא קיים, שהוא טוב ושהוא אוהב אותנו ואת יונתן ואת ליאל, נותן את העוגן הזה שאנחנו לא לבד. אם זה קרה בחיים שלנו, אז אלוהים גם נותן את הכוח להתמודד עם זה. נכון. אני חושב שאלוהים לפעמים נותן את ההתמודדויות האלה לאנשים שהוא גם נתן להם את הכלים להתמודד איתם. ברגע שאתה לוקח את זה בפרופורציה הנכונה, ולא תמיד אפשר, אגב, בגלל זה אני נורא מתפעל מהמשפחה שלכם. לא תמיד אפשר לקבל את זה, זה לא בחירה שאתה אומר, אוקיי, אני בוחר לקבל את זה טוב, או אני בוחר לקבל את זה רע. זה משהו שאלוהים נתן לך את הכלים, זה משהו במבנה אישיות שלך, וברגע שאתה לוקח את זה במין צורה כזאת שאנחנו נתמודד והכל יהיה בסדר, זה א' ב', זה 80% מהניצחון של כל הדבר הזה. מסכימה איתך, אני קצת משנה את זה שהאמונה שלי היא לא שהכל יהיה בסדר. האמונה שלי שמה שיהיה, אנחנו נתמודד. אני לא ל100% יודעת שהכל יהיה בסדר, אני יודעת שיהיה בסדר במובן שנעבור את זה ונלמד משהו. אני תמיד אומרת שמגיעה ידיעה כזו, זה כמו שהביאו לך את המשלוח אל פתח הדלת, שמו, אי אפשר להתווכח עם זה שאני לא אקבל, זה כבר שלך, המחיר הוא קבוע, אי אפשר לשנות את המחיר. אבל ליד זה תמיד יש איזושהי עוד חבילה שלא הרבה אנשים, לא כולם, שמים לב שליד המשלוח של בשורה מראה יש עוד דבר שנקרא יעילות או בונוס. את זה בחירה שלך, לראות את זה ולקחת ולחפש מה בחבילה רעה וגרועה ושחורה הזו, מה יש בכל מקרה יפה, שאתה תעבור תהליך וזה יהיה שלך.
זה הבחירה שלך לקחת את זה או לא, ואנחנו לוקחים את זה יום יום, לראות מה כן יש טוב בדבר לא טוב שנפל אלינו, ואיך אפשר להתחזק ולהתבנות. ומה עושים ברגעים שאתה אומר, אין לי כוח יותר? יש רגעים כאלה? בדיוק המומנטום, איפה שהכוח של אלוהים נכנס. כשאין לך כוח, זה מקום שלו, לקחת ולשאת אותך על ידיים שלו. כי כשאתה יכול להתמודד בכוח שלך רק ואך, זה לא חוכמה, אתה יכול בלעדיו. ברגע שנגמרו לך הכוח, זה מקום שאומר, אני לוקח אותך בזרועותיי, וזה יהיה בסדר. אתם אנשים דתיים? מאמינים. מאמינים. לא דתיים, אבל מאמינים באלוהי אברהם, יצחק ויעקב. הילדה שלך, איך היא מתקשרת אחרת? זאת אומרת שהיא מתקשרת, אבל אחרת. אז איך זה? איך אחרת? אז כשאני חושבת על ליאל, אני חושבת שהיא מתקשרת רק אחרת. היא יכולה לקבל אינפורמציה. אם אני נכנסת הביתה ועברתי יום שעברתי, קשה או פחות קשה, היא יכולה להריח את היד שלי ולקרוא באיזה מצב רוח אני הגעתי. אני לא יודעת מה עוד היא משתמשת, אבל אני יודעת בדיוק שאחרי שהיא ערכה, הסתכלה, עשתה סריקה, היא יודעת איפה אני נמצאת רגשי ואיך להתקשר איתי. ואני לומדת את השפה שלה גם כן, אני גם לא רק תלויה במילים שהיא תסביר לי איך היא מרגישה, אני גם פיתחתי המון דברים שאני מבינה איך היא מרגישה, לא בצורה שהיא תגיד לי. ואני תמיד משווה את ליאל, כשאני מסבירה לילדים שלי, אני משווה שתי מערכות ההפעלה של מחשב. יש מחשב שעובד במערכת הפעלה Windows, ויש מחשב שעובד במערכת הפעלה מקינטוש. מה יותר טוב? כל אחד יחליט. זה פשוט שתי מערכות שונות לגמרי, ואחד צריך ללמוד ולקבל את השני. נגיד, מישהו שיש לו ילד רגיל שלא מכיר את ההתמודדות הזאת, מה ההתמודדות הזאת כוללת? אני גם תמיד אמרתי שליאל שווה 10 ילדים, תמיד רציתי יותר מ3, אבל כל מה שהשקענו בטיפול בליאל שתתקדם לאן שהתקדמה היום, ובהתפתחות שלה שווה עוד 10 ילדים. המשאלה שלי בשביל ליאל, שאלוהים יודע, כי אני אומרת אותה לא כל יום, אני רוצה מאוד לשמוע מה היא תגיד, מה היא עוברת, מה היא חובה, מה היא חושבת. ואני מאמינה שיגיע יום, אני לא יודעת פה בארץ או שם בשמיים, שאלוהים כן הרשה לי
לשוחח איתה, כמו שאימא יכולה לשוחח עם ילדה שיכולה לדבר. כי אני מאוד מאוד רוצה לשמוע מה עובר אליה, מה היא חובה, איך היא רואה אותנו, איך היא רואה את העולם, מה היא חושבת עליו. זו המשאלה שלי שאני מאמינה שהיא תתגשם. כן, המשאלה שלי לגבי ליאל זה שהיא תמשיך להיות ילדה מיוחדת ותמשיך להביא כבוד לבורא עולם. זאת אומרת, היא מקסימה, היא מי שהיא, ושוב פעם, בגלל המצב שלה, אנחנו הכרנו כל כך הרבה אנשים ואנשים מאוד מיוחדים. אז בעצם היא משחקת את התפקיד שלה גם בחיים שלנו, שלי אישי, ואני הרבה לומד מליאל. ואז הרצון שלי שהיא תמשיך להיות כמו שהיא, ובאמת תביא כבוד לאלוהים, שזה לא טעות, זה לא טרגדיה, אומנם שזה טרגדיה, אבל יש משהו הרבה יותר גבוה. יש לה ערך פנימי שאי אפשר למדוד אותו ביכולת של בן אדם לדבר, או בחוסר יכולת. והערך הזה הוא כמו לכל אחד מאיתנו. היא נבראת על ידי אלוהים והיא מפארת את שמו בצורה שלה.